שלום לכולם. אנחנו בשאלה, בואו נקרא אותה. במשולש ABC, A, B, C, הנקודה E נמצאת על הצלע AC. אתם רואים? זאת הנקודה E. נתון AB שווה לשלושה A. אני מסמנת את זה פה על הדגם היותר מוגדל. AE שווה לשני A, אני כותבת פה שני A. ו-EC שווה ל-4A. פה אני כותבת 4A. הזווית B, E, C, הזווית הזאת, שווה ל-141 מעלות. אז אני יכולה לקרוא לזו E2, ולזווית הזאת E1, ולזווית הזאת B1, ואנחנו נענה על השאלה. רק רגע, ניפטר מזה ונמשיך. הבא באמצעות A את אורך הצלע BC. אז בואו נרשום את מה שרשמנו עד עכשיו. AE שווה ל-2A, AB שווה ל-3A, ו-EC שווה ל-4A. ובמשולש ABE, המשולש הכחול שהבהרתי אותו, נשתמש בו במשפט הסינוסים. כן? משפט הסינוסים ייתן לנו, אנחנו נוכל למצוא באמצעותו את הזווית B1 ואת הזווית A. אז בואו נשתמש בו. מה אומר לי משפט הסינוסים? מה נתון לי? נתונה הזווית E1, שהיא שווה ל-141 מעלות, ואני אומרת שזווית E1 ועוד זווית E2 שווה, הן שוות יחד, הסכום שלהן ל-180 מעלות, זה זוויות צמודות, משלימות, ל-180 מעלות. אז מפה אני מוצאת את הזווית E2 שווה ל-180 מינוס הזווית E1. אני יודעת אבל את הזווית E1. נתנו לי, אמרו לי את זה, נתון. נתון שהזווית E1 זה 141, אז זה 180 מינוס 141. מכאן שהזווית E2 תהיה שווה ל-39 מעלות, E2. אז פה אני כבר יכולה לכתוב 39 מעלות, ומה אנחנו עושים? אנחנו אומרים ש-AE, משפט הסינוסים, כן? חלקי סינוס, הזווית שמולה, הזווית B1, שווה ל-AB, חלקי סינוס, הזווית שמולה, שזה זווית E2. אני אציב את AE, אני יודעת ש-AE שווה ל-2A, חלקי סינוס של הזווית B1, וזה שווה ל-3A, שזה AB, חלקי סינוס של 39 מעלות. מכאן שסינוס של הזווית B1 שווה ל-2A חלקי 3A כפול סינוס הזווית 39. זה שווה ל-2 שליש כפול 0.629 שווה ל-0.42. מכאן שהזווית B1 שווה ל-24.8 מעלות. כן? עכשיו, הזווית B1 ועוד הזווית, בואו נראה, נכתוב את זה פה, הזווית B1 וזה E1, זווית B1 ועוד הזווית, למה? בואו נראה.
אז E2, כן, כתבתי E2, רק שנייה, אז אני אמחק את זה, ונכתוב פה 2, אז אני יודעת ככה, שהזווית B1, ועוד הזווית E2, ועוד הזווית A, הן שוות ל-180 מעלות. סכום זוויות במשולש. איזה משולש? A, B, E. הוא 180 מעלות. ובואו נציב, הזווית B1, אנחנו יודעים שזה 24.8, ועוד הזווית E2, שזה 39, ועוד הזווית A, שווה, כל הסכום הזה שווה ל-180 מעלות. אז מכאן שהזווית A שווה ל-116.2 מעלות. זה הזווית A. אז זה 116.2. ועכשיו במשולש ABC אני אפעיל את משפט הסינוסים, משפט הקוסינוסים, משפט הקוסינוסים במשולש ABC. אז ככה, אני אקרא ל-BC, אני קוראת לו X. אני אכתוב את זה, BC שווה ל-X. אז אני יודעת ככה, X בריבוע שווה ל-AB בריבוע ועוד AC בריבוע מינוס פעמיים AB כפול AC קוסינוס של הזווית ביניהם שהיא A, קוסינוס הזווית A. אז X בריבוע שווה AB זה 3A, זוכרים? 3A בריבוע ועוד AC זה היה 2A וזה 4A, אז AC שווה ל-2A פלוס 4A שווה ל-6A, אז זה 6A בריבוע מינוס פעמיים כפול 3A כפול 6A קוסינוס, הזווית A זה 116.2. ויוצא לנו X בריבוע שווה ל-9A בריבוע פלוס 36A בריבוע מינוס פלוס 15.9A בריבוע, וזה שווה ל-66.9A בריבוע. אז X יהיה שווה שורש של זה, של 66.9A בריבוע, וזה שווה ל-A שורש 66.9, זה שווה ל-7.8A. X שווה ל-7.8A. זה מה ששאלו אותנו, נכון? הבא באמצעות A את אורך הצלע BC. קראנו לזה A, X, אז אורך הצלע BC שווה ל-X, מכאן ש-BC שווה ל-7.8A. וזהו. יופי, זה סוף השיעור, ואני מקווה שזה ברור. תעשו לייק לאתר, אם הוא באמת מוצא חן בעיניכם, אם הוא עוזר לכם. תנו לי פידבקים, תכתבו תגובות, ותגיבו גם בפייסבוק, אתם יכולים, גם בתגובות באתר, אני אענה לכולם, לכל השאלות. להתראות.